חיזבאללה לא הושמד, חיזבאללה נפגע קשה, בפעולה רצינית, מקצועית, ראויה לציון והערכה של צה"ל ושאר הגורמים. יש פה מערכת שלמה, מוסד, וכמובן החלטות של הדרג המדיני. זהו נגמר. הוא נשאר וחימם את מה שנקרא מתחמם על הקווים, כדי לראות מה רמת הנחישות של מדינת ישראל. עזה היא אבן הראשה לכל הסיפור הרב-זירתי. אגב, תכף נדבר גם על איראן. הוא חיכה וראה בעצם בשנה שעברה, מאז שהוא נפגע קשה והושג ההסכם של נסיגת ישראל ופירוק חיזבאללה מנשקו עם אותו מנגנון אכיפה. כמובן שלאורך כל הדרך הוא ניסה לשקם את עצמו, המשך ההברחה, חידוש הפיקוד והשליטה, שיקום המערכים שלו ועוד ועוד אפשר לפרט. אבל מה קרה בחודשים האחרונים? הוא הבין שמבחן הנחישות, במבחן הנחישות מדינת ישראל נשברה. היא לא תלך עד לסוף, לא תשמיד את חמאס אחרי הטבח שהוא עשה לה. חמאס שנשאר על הגבול, שזה יחסי חמאס שהוא קטן וחלש יותר מחיזבאללה, לא הובס ולא הושמד. מכאן הלמידה לחיזבאללה, כן. אם אז הם נכנסו למצב שבו הם חושבים האם להתפרק, האם הלחץ של מדינת לבנון ישפיע עליהם וגם לחץ של מדינות נוספות בראשות ארצות הברית, התשובה הגיעה מתוך ישראל. ישראל הפסיקה את הלחימה מול חמאס תמורת תמורות מסוימות. כך גם עכשיו הם לא רק ימשיכו, הם גם מאיימים אפילו בחזרה ללחימה, חידוש הלחימה, ושואבים מכך כוח. כי להילחם בחיזבאללה זה יותר מורכב, הרבה יותר משמעותי, גם מבחינת הכוחות שישראל תידרש להם, והם מבינים את התמונה האסטרטגית, למי יש כוח במדינת ישראל לחזור ללחימה. כן. מה כן אני אומר, ופה רגע קדימה, אחד, היינו אז, ואם לא, תמיד אפשר לפגוע במטרות של מדינת לבנון. לא עשינו את זה אז, למרות שאני המלצתי בזמנו, כדי שימחישו את המחיר שמדינת לבנון תשלם, ואת הלחץ שהם יפעילו על חיזבאללה. 2, מדינת ישראל צריכה לומר, המלחמה הבאה עם חיזבאללה אם תהיה, היא לא תהיה עוד מאותו דבר. אנחנו נגיע לליטני, נתאר אותו, לא יהיו, לא תושבים, לא חיזבאללה במרחב. ולכן אם רוצים לחזור, זה המשמעות של העניין הזה, זה כלי מנוף מאוד משמעותי לאותו פירוק שאנחנו נרצה יכולות חיזבאללה בלבנון.